כיצד יוצרים כרית בסינמה 4D? מתחילים עם קובייה, משנים את הפרופורציה שלה, ככה שתראה פחות או יותר כמו גודל של כרית. עכשיו הולכים לסגמנט X, רושמים 30, ובסגמנט Z רושמים 15, הופכים את זה לאדיטבול על ידי לחיצה על זה. לאחר מכן עוברים למצב פוליגון, לוחצים U ו-L ובוחרים את ההיקף. הולכים לקובייה בתפריט ואומרים Simulation Text Cloth, יפה. ב-Cloth בוחרים Tracer, Seams Polys, Set, יפה. עכשיו ב-Width רושמים 2 ו-Steps 300, כן? ואומרים לוחצים על דרסומטיק, אבל קודם כל נשים אותו במצב מודל, שנראה איך זה עובד. עכשיו לוחצים על דרסומטיק. ראיתם? זה הפך לכרית. כאילו, משהו שנראה כמו כרית, יותר נכון. עכשיו, כדי שזה יראה יותר מפורט, הולכים לדבר הזה, ובוחרים Subdivision Surface. מכניסים את הכרית ל-Subdivision Surface, אתם רואים שנהיו יותר קוביות, עכשיו זה יותר מפורט. עכשיו מה שנשאר זה רק לשים טקסטורה. אז הנה למשל טקסטורה שיש לי פה, אני לוקח אותה, גורר אותה, בוחר אחד מהאפשרויות, לא משנה. ועכשיו זה כבר נראה כמו כרית, נעשה לזה רגע רנדר ונראה איך זה נראה. הייתי אומר שזה נראה די כמו כרית. זהו, וזה היה שיעור קצר. תודה, ביי.